בוא במציע דף י"ט. אנחנו מתחילים שורה שביעית מלמעלה גופה. מצא גט אישה בשוק. כך למדנו בברייתא. בזמן שהבעל מודה, יחזיר לאישה. אם הבעל מודה שזה נפל מהאישה, יחזיר לה. אין הבעל מודה, הוא לא מודה שהוא גירש אותה, לא יחזיר לא לזה ולא לזה. אומרת הגמרא, בזמן שהבעל מודה מי היה יחזיר לאישה. למה? ולאיחוש, שמה כתב ליטל מניסן. אולי הוא כתב את הגט בחודש ניסן, ולא נתן לה בפועל את הגט ביד עד תשרי. נמצא שכל החצי שנה הזאת היא עדיין נשואה, ואזל בעל זווין פירה מניסן ועד תשרי. הוא מכר את הפירות שלה, ועכשיו הוא מפקה לגיטה דקתה בניסן, ואתיה למטרף לקוחות שלא כדין, כי הרי מצד הדין מותר היה לו למכור, זה היה נכסים שלו. אני חלפי אמן דאמר במסכת גיטין, כיוון שנתן עיניו לגרשה שוב אין לה בעל פירות שפיר, ברגע שהוא כותב לגט, אין לו כבר זכות בפירות, אסור לו למכור. אז שפיר, האישה טורפת מניסן, למרות שהיא לא הייתה גרושה מניסן, אבל היה אסור לו למכור, אין לו זכות בנכסים שלה כבר מניסן. אלא לפי אמן דאמר בגיטין, יש לה בעל פירות עד שעת נתינת הגט בפועל, אז מה היא כלמימר, למה אתה לא חושש שהיא תטרוף מהלקוחות שלא כדין? תרץ את הגמרא, כי את ילה מטרף, כאשר היא תבוא לטרוף את הלקוחות, אמרינה לה, גברת, הייתי ראיה אימת מה תגית ליודוך. אם את רוצה להוציא קרקעות, תוכיחי לנו קודם כל מתי התגרשת בפועל, התאריך בגט לא מוכיח את הגירושין. אז הגמרא שומעת דבר כזה, שהקונה יכול לטעון לאישה תוכיחי? אם ככה, ומה ישנם אשתו רחוב דתנן? למדנו למעלה, מוצא אשתו רחוב, אם יש בהם אחריות נכסים לא יחזיר. ואיך העמדנו שם את המשנה? כשחייב מודה, זה שלווה כאן בשטר מודה שהוא חייב. אז למה לא להחזיר את השטר? ומשום שמה כתב ללוות בניסן, ולא לבה בפועל עד תשרי, וכתריף לקוחות שמי ניסן עד תשרי, שלא כדין. ככה הסברנו שם, לכאורה מה הבעיה, הוט אמנם אלה הדה, תחזיר את השטר. וחיית אלה מטרף, כשהבעל חוב יבוא לטרוף את הלקוחות, יגיד לו על הכוח, נעים אליי, אי תראי, אם את מת השטר חוב לידך, תוכיח לי באיזה זמן קיבלת את השטר ליד, היינו מאיזה זמן חל השעבוד בפועל, ואז ניתן לך את הקרקע. מה ההבדל בין גט לבעל חוב? אומרת אמרה אמרי, יש הבדל. אך אגב בגט אישה, אתי לוקח וטבע. הלוקח אומר, לא, תוכיחי לי מתי התגרשת, למה? אמר, היידה, דרוני, הלא רבונן לגיטל, למה החזירו לאישה הזאת את הגט? לא בגלל שהיא תוכל לטרוף מלקוחות, אלא משום דולות תאגין וטייסים, כדי שהיא תוכל להתחתן. אז אם כן, זה שהחזירו לה את הגט, זה לא ראיה שהתאריך בגט, נכון? יכול להיות שהיא התגרשה אחרי התאריך. אשתו דקעתיה למטרף ממני את הקרקע, טייסי וטייסי ראיה, שתלך תביא ראיה אמת, מה תגיד תליודו? ככה הלקוח יגיד לעצמו, לכן הוא יתבע ממנה, תוכיחי מתי התגרשת. אבל לא אחרי גבי שטר חוב, לא אתי לוקח וטבע, הלוקח לא מעלה בך בדעתו לטבוע הוכחת זמן שהשטר הגיע לידי הבעל חוב. למה? כי הוא אומר לעצמו, משמע רבנן החזירו לו את השטר, מדי הדרוני עלי רבנן לשטר חוב, פשיטה, למה ינחסי הדרוני עלי? למי טרפו? כדי שהוא יוכל לטרוף מהלקוחות, אחרת מה הוא צריך שטר? שמע מן הקמו רבנן במילתא, כנראה רבנן הלכו ובררו את הדבר, ואם כן, הוא מקמי דידי, לפני שאני קניתי מות אשתור אלי יודי, לכן הוא לא יבוא לעלות בדעתו לטבע ממנו הוכחת זמן. שחרורי עבדים. קראנו במשנה, אדם שמוצא שחרורי עבדים לא יחזיר. למה לא יחזיר? שאני אומר, כתובים היו ונמלח עליהם. תונו רבונן מצא אשתורי שחרור בשוק. בזמן שהרב מודה יחזיר לעבד. אין הרב מודה, לא יחזיר לא לזה ולא לזה. ואומרת הגמרא, בזמן שהרב מודה, מי היה יחזיר לעבד? למה יחזיר לעבד? ואמר, עיני חושם הכתב ניתן לו בניסן, ולא נתן לו בפועל את השטר שחרור התשרי.
בינתיים מה היה? ועזל עבדה וקנה נכסים מניסן ועד תשרי. ובעצם למי הם שייכים הנכסים האלה? לאדון. ולכן אזיל הרע וזבנינו. עכשיו, כשאתה תיתן לעבד הזה את השטר שחרור שלו, הוא מאפיק לי לשחרור, תקטע בניסן, וכתריף לקוחות שמי ניסן התשרי שלא כדין. ואומרת הגמרא, אני חלמן דאמר זכות הוא לעבד שיוצא מתחת ידי רבו לחירות. זה זכות, העבד רוצה לצאת לחירות. למה זה זכות? כיוון שמתירים אותו באישה רגילה. אז אם כן, הוא כאבא ידע אמר ידיו בחתומם, בתחתומיו זכין לשפין. ברגע שהעדים חתמו על השטר שחרור, הם מזכים לו את השחרור, והוא כבר משוחרר בניסן, אפילו שהגט עוד לא הגיע לידיו בפועל. אלא למען דאמר חוב הוא לעבד שיוצא מתחת ידי רבו לחירות. למה? כי השחרור הזה מפסיד אותו אם הוא עבד כהן מאכילת תרומה, ואם הוא עבד של ישראל, זה מפסיד אותו משפחה כנענית שנוח לו בזילות ובפריצות. אז מה יקל למימר? הרי כשחתמו את השטר לא יכולים לחוב את השטר לעבד, אז הוא לא משוחרר עד שיתנו לו את זה ביד. עונה הגמרא כמו שאמרנו בגיטין, דחסי למטרף. כאשר העבד הזה יבוא לטרוף מהלקוחות את הנכסים שהוא טוען שהם שלו, אמרין אלי, הייתר, היה, מת, מת השחרור לידך, תוכיח מתי הגיע השטר שחרור לידיים שלך, לפי זה תוכל לקבל ולגבות. די תיקי, מתנה, כך קראנו במשנה, ושוברים. מה זה די תיקי? תונו רבונו נזרי די תיקי. דה תהה למיקם ולהיות. שמה זה אומר? שאם מת נכסיו לפלוני. היינו צוואת שכימרה, מקיימים את הצוואה. אפילו בלי קניין. אז כתבו משהו ציווה. ומה שמיוחד בצוואת שכימרה, שזה לא מתנה מוחלטת. ולכן, אם השכימרה מתחרט, יכול להתחרט, לתת את זה למישהו אחר, כל עוד שהוא חי. מתנה. מה זה מתנה? כל שכתוב בו מהיום, הוא לאחר מיטה. זאת אומרת שהמקבל יקבל את זה לגמרי לאחר מיטה, בינתיים הנותן אוכל פירות. ובינתיים למוכר אין רשות לא למכור ולא לתת ולא להוריש את זה לאף אחד אחר. אומרת אמרה, מה פירוש? אלמה, היא כתיבה מהיום ולאחר מתהוד הקני, והיא לא, לא קני. אם אדם נותן לחבר שלו מתנה גמורה מהיום, זה לא קניין, הרי קושקה שזה מתנה. אמר הבא, יחי כאמר, איזה היא מתנת בריא, שהיא דומה, שהיא כמתנת שכיב מרד, לא קני אלא לאחר מיטה. כל שכתוב בה מהיום ולאחר מיטה. טוב, תאים, זה לא אמרתנו. איך קראנו במשנה? לא ייתן, הרי זה לא יחזיר שאני אומר, כתובים היו ונרלח עליהם שלא ליתנה. אבל אם הבעלים אומר תיתנו, השכיב מרד אומר תיתנו את זה לפלוני, או נותן המתנה אומר תיתנו נותנים, ורמינו. כתוב בברייתא מצא די תקאות, ודי תקי בלשון רבים, אפותיקאות. אדם עשה את השדה שלו על פויתיקי, לאיזה מיל ועל פשע הייתה לו עליו. ומתנות, אף על פי ששניהן מודים, לא יחזיר לא לזה ולא לזה. למה? אומר רשי שהחשש הוא כזה. אולי הוא כתב פעם אחת מתנה לרובן, ולא נתן בפועל לרובן. אחר כך הוא התחרט, החליט לתת את זה מתנה לשימון. הלך, נתן את זה מתנה לשימון. אחרי ששימון כבר זכה במתנה, פתאום הנותן הזה מתחרט. הוא אומר, איך אני יוציא את זה משימון בחזרה? ופתאום מודה שהשטר הזה שהוא כתב פעם לרובן, למרות שהוא לא נתן לו את זה, זה נפל מרובן. אז הוא אומר, רובן יבוא, יוציא את זה משימון, כי רובן יגיד שהוא המקבל הראשון. לכן לא יחזיר לא לזה ולא לזה. אז זה סתירה, במשנה שלנו משמע, שאם הבעל מודה, יחזיר. אמר הבא בברממו לא קשה. הו בברי, הו בשכיב מרע. ומה העיקרון? שכיב מרע שנותן מתנה יכול להתחרט אחר כך. זה בסדר? אבל ברי שנותן מתנת ברי זה מתנה גמורה, הוא לא יכול להתחרט. אז ממי, מתניתין דקטניה אמרתנו נותנים, היא עוסקת בשכיב מרע, דבר מהדר הוא יכול להתחרט מהמתנה, שאז אנחנו באים ואומרים, מה היא כלמימה, מה יש לך לפחד? דיל מקטווה מייקור אליהי, אולי הוא כתב את זה קודם כל לרובן,
ואם ליך ולא יאהב וניאלי, ולא נתן לו בפועל את המתנה ואת השטר. ואחר כך עוד ארכות ולי נשכין, אחרי זה הוא נתן את זה, כתב את זה לשימון ויאהב וניאלי, ונתן לשימון. מה הבעיה? השטוק עוד הרבה מיהיד, יאהב וניאלי. הוא יכול לחזור בו, הוא רוצה להחזיר את זה לראשון. ומקס, וגם אם במתנת בריא יאהב וניאלי. למי? לשימון. לית לפסייד. למה? לחינף כתרתי, כשיש לנו שתי שטרות. השכיב מרן נתן קודם כל מתנה לראשון, ואחרי זה לשני. מי מקבל? בתרי את הזכי. האחרון באמת זוכה. דואדר במקמייתא. אז לא יעזור לרובן השטר הראשון שהוא מוציא. היא במתנת שכיב מרן נאמה, יאה וניאלי. לית בפסיידה. דבתרי את הזכי. משכים רע שנותן מתנה אחרי מתנה, מי זוכה? האחרון, וכועדר במי כמה איתה. אז לכן במשנה שלנו, אתה יכול להחזיר ואין בזה שום בעיה. כי קטן היא בברייתא. אף על פי ששני מודים לא יחזיר לא לזה ולא לזה, הברייתא עוסקת בבריא, ולאו בר מהדרו. אחרי שהוא נתן מתנה, אסור לו להתחרט. הוא לא יכול להתחרט. ואז אני פוחד לקנוניה, שמה? זה אמרי נדיל מכתב על ההיימי קורא. אולי הוא כתב קודם כל את השטר לרובן. ואחר כך אימליך. התחרט ולא יאהב אליי. הוא לא נתן לו את המתנה בפועל. והודה כתוב עולי נשכיני. אחרי זה הוא כתב את זה לשני לשמעון ויאהב אליי. ועכשיו אחרי שהוא כבר נתן וזה נתון לשמעון הוא מתחרט. השטוק הודה בימי יהודי יאהב אליי. וסוב עמי הדר לא מציא נהדר נבן. לא יכול להגיד שאני מתחרט. אז מה אני אעשה טריק? אמא להוא דענו להי אהבתו. אני אגיד להם שנתתי את זה קודם כל לרובן. ונהדרו ניאלי כתובה. יחזירו לרובן את השטר. כי איך הדחימה פיקאי כתובה. דקול אם זוכה בי הוא. כשהוא יוציא את השטר, רובן יוציא את השטר שעם תאריך ראשון. הוא יזכה בזה. לכן לא מחזירים לרובן את השטר. אלא אמרים אלי, אנחנו אומרים לנותן, תקשיב. היי כתובה לא יבין אליה. את השטר מתנה לא ניתן לרובן. למה דיל ממכתב כתבת? אולי רק כתבת לו את זה, אבל מייב לא יאהבת נעלי. אולי לא נתת לו את זה מתנה, ואחרי זה יאהבתו לי נשכינה. ועכשיו כה דבת בי. אין לנו בעיה. אי לא יאהבת לי נשכינה, אם אתה בינתיים לא נתת את זה למישהו אחר. וכה בעית דתית ולאה, אתה רוצה לתת את זה מתנה לרובן? אין בעיה. כתיב לישתו, כתוב ואחרינה. כתוב לו עכשיו מתנה, שטר חדש, ויאהב ונעלי. תן לו את זה עכשיו. וככה לא יהיה לנו נזק. דהי אהבת לי נשכינה, אם כבר נתת את זה מקודם למישהו אחר, לית בפסיידה, דקל עם זכי, כי הוא יש לו תאריך קודם. כל עריכות הדברים כאן, מביאים כאן הראשונים שזה דברי רבי יהודאי גאון. זה לא דברי הגמרא. מה תקיף לו רב זווית? מה תקיף לו רב זווית? איך אתה בא ומעמיד את הברייתא בשכיב מרע, במתנת בריא והמשנה בשכיב מרע? אבל איך כתוב בברייתא? ואידי ואידי די תקעות קטני. די תקעות זה מתנות שכיב מרע. אלא אמר רב זווית הו והו בשכיב מרע. ולא קשיא. הו בי, הו בברי. בשכיב מרע בעצמו אתה יכול להחזיר את השטר למקבל, לא יכול להיות שום תקלה. כי שכיב מרע יכול להתחרט ממתנה. אבל הברייתא שאומרת לו להחזיר, היא מדברת בבן של השכיב מרע. שכיב מרע כבר מת. אז אני אומר, מתניתין דקאמר תנו נותנין בדידי, דבר מהדרו. דאמרין, אין שאנחנו אומרים, הנה מייבל, הנה שכין, אפילו אם התחרט ונתן את זה למישהו אחר. לית בפסיידה דקאמר ובטרו, תמיד בטרו זוכי, דהו הדר בי מקאמו. כי קוטונה בברייתא, כל מה שכתוב בברייתא, אף על פי ששני מודים לא יחזיר לא לזה ולא לזה, שם מדובר בברי, בבן של השכיב מרע. דאמרין, דילמה כתב עבור להי. אולי אבא שלו כתב מתנה לרובן. ואבא לא נתן בפועל, ואם לך ולא יאה וניאלי. ואחר כך הוא בוא תערבו, אחרי שאבא שלו כבר נפטר ובעצם אין שום מתנה פה. כתב אי ולאי נשכין, הוא הבן נתן מתנה למישהו, מתנה גמורה, מתנת בריא כי הוא אדם בריא. ויאה ולאי, ועכשיו הבן מתחרט מהמתנה שהוא נתן, ואשתו כעוד הרבה ימי ההוא. סבר מהדר, לא מציני הדר נבי. אז מה אני אעשה? אמרו להוד, אבא יאהב אלי להי. אני אגיד להם שהשטר של עכשיו מצאו פה ברחוב, זה השטר שאבא נתן להו. וממילא ההוא יחשבו שהוא זכה. ונעזרו לכתוב ונעזרו ונפיק מיני. והוא ילך ויוציא מזה שנתתי לו את המתנה. למה? כי הוא זכי.
ונפלוג בעדי, ונעשה איתו חצי חצי. היל כך אמרין אלי ענן, תקריא, תקשיב. הכתוב לא יבין אליה. את הכתב של אבא שלך, כתב שהוא נותן מתנה לו, אנחנו לא מביאים לו. למה? דדיל ממכתב כתבי עבורו. הוא לא היה אבא שלך רק כתב, אבל מייב לא יאהב אליה. הוא לא נתן לו את זה בפועל. ואחר כך אתה, יאהבתי את לי נשכינה. וכועדת בטח עוזר בך. אלא היקוש תקועמה שאתה יודע שהקרקע הזאת נתונה לפלוני, די אהב לי אבוך. זילת אשתו, כתיב לאשתו, ואחי נכתוב לאשתר, עכשיו שטר חדש. די נאמה לא יאהב אלי אבוך, וכתבתי את לי נשכינה. אפילו אם אתה כתבת את זה למישהו אחר קודם, לא יהיה פה פסיידה. לאיתו פסיידה, דקאמה בבטרו, עם זה שאתה נתת לו, הוציא את השטר הראשון, וזה יוציא את השטר החדש, כמו זוכי. טוב, תונו רבון, מצא שובר. אדם מוצא שובר, שאישה כותבת שהיא קיבלה את כתובתה מבעלה. בזמן שהאישה מודה שהיא באמת קיבלה את הכתובה, יחזיר לבעל. אין האישה מודה, לא יחזיר לא לזה ולא לזה, כי אולי היא רק הכינה שובר ולא נתנה את זה לבעלה. בזמן שהאישה מודה, מי את יחזיר לבעל? שאת אמרה למה? ולחוש דיל מכתבה ליתן בניסן. אולי היא כתבה הכינה שובר בניסן, אבל בפועל הוא לא פרה לה את הכתובה. ולכן ולא נתנה את תשרי. ועכשיו מה? בין ניסן לתשרי בחודש ימה אני מפחד. ואז לה זבנת לכתובה בטובת הנאה מניסן התשרי. אני מפחד שביער היא הלכה ומחת את הקרקע. שהיא אמורה לגבות ממנה את הכתובה למישהו בטובת הנאה. אז זה נקרא בטובת הנאה. לא אומרת לו ככה, תשמע, אני עדיין נשואה ויש לי בעל. אם יקרה שאני אתגרש, או שבעלי ימות ואני אגבה את הקרקע הזאת בכתובה, זה מכור לך. ואם לא, אתה מפסיד. ומישהו קנה. אז למעשה, אז ביער היא הייתה עדיין נשואה. אחר כך בתשרי כשהיא התגרשה, הקונה זוכה בכתובה, זוכה בקרקע. אבל מה, אם אתה מחזיר לה את השובר? ומה פקלי לשובר דקטיב בניסן? הבעל יבוא ללוקח, אומר לו, תראה, אני כתוב פה בשובר ששילמתי את הכתובה שלה בניסן. אז אם כן, מה שהיא מכרה לך אחר כך, זה מחירה על ריק, כבר שכבר שילמתי את הכתובה. ואתה למטרף לקוחות שלא קדים. קושייה גדולה. אמר רוב אשמה מינו איסה לדי שמואל. ואמר שמואל יסוד גדול, המוכר שטר חוב לחברו. רובן שיש לו שטר שמישהו חייב לו כסף והוא מוכר את השטר לשימון ואחרי זה רובן הלך ומחל להוא על החוב וחזר ומחלו מחול ואפילו היורש של רובן יכול למחול אז כך גם פה אין חשש מה אתה פחד? הרי האישה הזאת מוכלת מה אתה פחד? שאולי היא מכרה את הכתובה בטוי וסנועי ועכשיו הבעל יבוא ויפרע מן הלוקח שלא כדין, לא ייתן לו את הכתובה, יגיד לו, כבר פרעתי נשתי בניסן את הכתובה. אין פה, אין בחשש, למה? כי גם אם זה באמת היה כך, הרי האישה מכרה לאיש הזה את הכתובה. ואם היא תמחול על זה לבעלה, המכילה מכילה. אז ברגע שהיא אומרת שהיא כבר קיבלה את הכתובה מניסן, היא מוכלת לבעלה על הכתובה. ראיה לדברי שמואל. אביי אמר, אפילו תימל עשה לדי שמואל. אתה לא חייב להוכיח מפה, לא מוכח מפה כמו שמואל. ולמה לא חוששים? אחרי במעסקינה ששטר כתובה יוצא מתחת ידה. פה מדובר שהאישה הזאת יש לה כתובה ביד. אז ברור שהיא לא מכרה את זה. כי אם היא מכרה את הכתובה, הייתה נותנת ללקוח את השטר כתובה. לכן לא חוששים את החשש. ורוב שכן דייה כמו שמואל. הוא אמר, אם מישהו שתה כתובה, זה לא ראיה. חשינה לשתי כתובות. אולי היה לה כתובה אחת, ונאבדה. אחר כך אמרה לבעלה, תכתוב לי כתובה חדשה, הוא כתב לה חדש, ואז היא מצאת הישן, ואחד היא מכרה על הלוקח, ואחד היא משאירה פה, על מנת להשוק את הלוקח. והבאי, הוא אומר שתי תשובות על הדבר הזה של רובן. חד אלה שתי כתובות לא חשינה, כמו שהגמרא אמרה למעלה. ועוד, שובר בזמנו טריף. אם אישה כתבה שובר בחודש ניסן עם חתימות של עדים, אפילו שבפועל לא פרו לה את הכתובה, כבר מאותו זמן אני אומר טריף. אני אומר כאילו היא כבר קיבלה את הכתובה והיא לא יכולה אחר כך למכור את זה.
למה? כי הבעל העלית המעיל אמר את דב בחתומיו זכינו, אז ברגע שהעדים חתמו, אפילו שהפיראון בפועל יהיה רק מתשרי, הבעל יטרוף את הלקוחות מניסה, כי זה השיעבוד שהאישה נתנה לו בניסה. עד כאן דף יוטס.